אז מה קורה חברים? והגעתם לראות סרטון של קלאש רויאל, כאן עדן רויאל בסרטון חדש, ואני פה בשחקן השלישי שלי שאני בו ארנה 9, והיום חברים אני הולך לשחק בפרנס צ'אלנג' שיצא הרגע. וחברים, אני רוצה להגיד לכם משהו פשוט מטורף שקרה לי לפני כמה ימים. אבל לפני שאני אגיד את זה, ממש חשוב חברים, אם עדיין לא נתתם לייק לסרטונים שלי וסאב לערוץ, זה הזמן לרדת וללחוץ על הכפתור האדום סאבסקרייב ואת כפתור הפעמון, תקבלו כל סרטון שאני אעלה, תנו בסאב ובלייק חברים. והיה לי, קיבלתי לג'נדרי צ'אט וקיבלתי ממנה אלקטרו וויזארד, לג'נדרי שאני כל כך רוצה וכל כך רציתי, ויום אחרי זה היה את הקלאן צ'סט, אחרי שפתחתי את לג'נדרי צ'סט ויצא לי את הבנדיט, שפה בשחקן הרביעי שלי, השחקן השלישי שלי, יש לי אלקטרו מלג'נדרי צ'סט, בנדיט מקלאן צ'סט, פרינסס מפרי צ'סט, ואייס וויזארד מקראון צ'סט. בהתחלה שמתי אייס וויזארד במקום האינפרנו טאוור, אבל אחרי שהבנתי שהאינפרנו טאוור כל כך טוב על ידי גולם או פקה שכל כך הייתי צריך אותו לדק. אוקיי חברים, מה שאני הולך לעשות באתגר, עכשיו אני נכנס לדק, יש את הדק הזה, מה שאני הולך לעשות זה עכשיו אני הולך ללחוץ פה על הדק, ומה שיצא הדק זה מה שאני הולך לשחק איתו חברים. 3, 2, 1. אוקיי חברים, זה הדק שאני הולך לשחק איתו. בואו נצא לקרב. זה יהיה סרטון משהו מעניין, אתגר שאני ראיתי ביוטיוב שכל מיני יוטיוברים עשו, אז אמרתי למה לא, בואו נעלה סרטון על האתגר הזה. אוקיי, זה הדק. בואו נתחיל עם ג'יינט סקלטון מאחורי הבניין. פשוט הסופרסל כל פעם ממציאים אתגר אחר. הנה הפרנס, נשים פה את פרנס כמו זה. אוקיי, נשים עם הג'יינט סקלטון, נשים את הבייבי דרגון, והוא לא שם שם כלום על הג'יינט סקלטון ועל זה, זאת אומרת שהג'יינט סקלטון שלחו את הבניין. נשים אינפרנו דרגון בצד השני, זה נראה אחלה. הפצצה תוריד את זה, אין לי כל כך מה לדאוג, גם תהרוג את הבנדיט, לא תהרוג את הבנדיט. אני אשים נייט וויץ', אוי, זה נתן מכה, לא נורא. עם הבייבי דרגון שם מוריד את הפרנס, אני לא כל כך מודאג. נשים פה מגה מיניון ויש לו נייט וויץ', והמגה מיניון יוריד את זה, והנייט וויץ' שם תיתן 2 מכות לנייט וויץ' הזו. אני אשים פה פרנס, זה נראה ממש אחלה של דק, אבל אוקיי, יש לו גולם ולי יש אינפרנו דרגון, שזה משהו פשוט חזק לגולם. יש את הפרנס, זאת אומרת שהבייבי דרגון יוריד עכשיו את הפייר ספיריט, ואז אני אשים עכשיו פה את וואו חברים, לא ראיתי את הבנדיט. עכשיו תראו, האינפרנו דרגון ינעל שם על הגולם, זאת אומרת שהוא יוריד את הגולם, ואז נשים פה את הבטל רם, שהבטל רם אולי ינסה להוריד שם, והורדנו את הוויזארד. אינפרנו דרגון הוריד שם, ובינתיים אני במצב מעולה. עכשיו אני צריך לשחק הגנה מהבנדיט שלו. כשאשים בנדיט אני הולך לשים, כי עכשיו יש את הפרנס, ואז אני הולך לשים נייט וויץ'. עכשיו פה אני אשים את הנייט וויץ', כי אני צריך לשמור על הבניין הזה וגם את הגולם. עכשיו אני אשים פה את הג'יינט סקלטון, ואיתו אני אשים את הבייבי דרגון והאינפרנו דרגון, שזה עכשיו התקפה חזקה מאוד עם בטל רם. וואו חברים, אי אפשר לעצור את ההתקפה הזו. אני אלך פה על שילוש, הוא לא יכול לעשות כלום נגד ההתקפה הזו. אינפרנו דרגון הנה על הבניין ושילשתי אותו חברים, ובאמת אחלה של דק. בוא נשום לו טנקס וויל פליי. אוקיי חברים, זה אחלה של דק, ובואו נראה עכשיו איזה דק אני אשחק. 3, 2, 1. וואו חברים, זה הדק. אני לא חושב שאני כל כך רואה פה משהו התקפי. וואו, אני לא רואה פה כל כך משהו התקפי. אז חברים, אני חייב פה לשנות משהו אחד בדק הזה, רק לשים משהו אחד התקפי. אני אשים פה אוג ריידר במקום
לא את המירור, לא, במקום המירור, בום טאוור יעזור לי פה להגנה. בואו נצא פה עכשיו לקרב. טיים הולך לנו ממש טוב, 1-0, סבבה לגמרי. למקרה, פשוט ההתקפה שאני הולך לעשות זה אוג ריידר ומיניונורד. במקרה שיש לו סקלטון ארמי, יש לו את הטומסטון ופקה. האוג ריידר הספיק לתת 3 מכות, והמיניונורד יוריד את הפקה שלו. הוא שם פרינסס, והמיניונס שם הוריד. נשים פה את הגובלינגג. כשיש לו משהו התקפי כמו אוג ריידר או זה, שאני אשים בום טאוור ככה, בשביל להוריד את הנייט, ושהפרינסס תתקרב אז בום טאוור יוריד את זה. עכשיו אני אשים פה גארדס, והוא שם מורטר. הגארדס יורידו את המורטר נראה לי, לא הורידו את המורטר, כן הורידו את המורטר, והפרינסס הורידה את הבום טאוור, והפרינסס עכשיו מתמגד על הבניין הזה, והזה לא הוריד את זה. בוא נשים פה סקלטון ארמי. חברים, אני במצב מעולה, לא אכפת לי שהוריד את הסקארמי שלי. פייר ספיריט, תראו כמה דמג'ים פשוט הורידו שם. עכשיו, זה הבעיה, כי אני רוצה להתחיל עם זה, עכשיו אני אצא ככה, כי עכשיו לא נראה לי שיצאו לפה. עכשיו האוג ריידר, הוא ישים בטח טומסטון, והאוג ריידר עכשיו ייתן עוד מכה, 3 מכות לבניין, חברים, והורדתי לו את הבניין 1-0. זה היה ממש נכון להשתמש עכשיו עכשיו אני אשים לו פה את הטורנדו, ועם זה פה אני שם גארדס על הפרינסס, ואז הבום טאוור פה כמו בומבר יוריד את זה, ואז אני הולך לשים עוד, ועכשיו אני הולך לשים פרנס, ואז הפייר ספיריט יקפצו על זה, ואני אשים מיניונות ככה, ובום טאוור, שהג'יינט ילך לבום טאוור. ותראו בינתיים את המיניונים שם מורידים את זה, נשים פה גובלינגר. אבל מה שאני אשר עכשיו לשחק זה לשחק הגנה. נשים פה גארדס, שהורידו את הפרינסס, נשים פה פרנס, שהאינפרנו ילך לזה. אני אשים לו פה את המיניון אור. וואי חברים, הוא הביא פה איזו התקפה אחת, אבל תראו, נשאר פה 2 מיניונים שהורידו את המורטר, חברים. אני אשים פה בום טאוור למקרה שאשים ג'יינט. וחברים, המשחק הזה שלי, בואו נלך פה, נשים פה גארדס, ונשים ככה את הטורנדו. וניצחתי 2 ניצחונות. well play, thanks. אחלה של בינתיים. אם הייתי שם פה מירה, לא היה לי בכלל משהו התקפי להתקיף איתו. בואו נעבור עכשיו למשחק האחרון, חברים. וקיבלתי 5 פרנס. 3, 2, 1. וואו חברים, וואו, קיבלנו דק זוועתי. אבל אתם יודעים מה, כמו ששיניתי את האוג ריידר, עכשיו אני הולך לשים, אני הולך להוציא פה את הגולם, להוציא את הגולם ולשים אלקטרו וויזארד בדק. אלקטרו וויזארד, אני יכול לעשות 2 שינויים, אלקטרו וויזארד וויזארד. שני שינויים עשיתי, וויזארד במקום האייס גולם, כי לא נראה שהייתי צריך אותו, ואלקטרו במקום גולם. חברים, מה שאני יכול עכשיו להתחיל איתו זה עם הבנדיט מאחורי הבניין, ופה פרנס שהפאספיט קחו לזה, וויזארד על הגובלין ברל שלו שהורידו סבבה, חשוב דמג', פייר ספיריט וסבבה לגמרי. הוא פספס את הוויזארד, חברים, הוא פספס את הוויזארד, אבל בינתיים הוביל עליי בדמג'. בוא נשים פה את הסקלטון, שזה ילך לזה, בוא נשים פה עכשיו ג'יינט, שהפייר ספיריט, אני לא רוצה שהפייר ספיריט ילכו לבניין, כי הם מורידים הרבה דמג'.
עכשיו אני הולך לשים פה את האלקטרו וויזארד ובנדיט. לא. וואו חברים, יש לו דק ממש אחלה של דק, והג'יינט ייתן 2 מכות. פה פרנס, לא. וואו חברים, נראה לי שאני נכנסתי את המשחק הזה, זה לא דק משהו, כפי ששיניתי אותו קצת. הוא לא... יש את הרוקט. וואי פייפק. יש את הרוקט שהוא מבדל מלא אליקסיר. אם היה לי זה לוג. ככה. זאפ. הורג את הבניין. עכשיו האלקטרו קצת יוריד דמג' אבל הוא שם לוג אחרי של לוג. אוקיי חברים, זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. אם אתם נהנים מהסרטונים שלי, ממש חשוב, תנו בלייק ובסאב חברים, זה ממש יעזור לי. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.